לוחמי יעל ינפלו אל השטח ויסייבו את הגישה לשטח חשוב במלכודים המבנה אותו יסרוך הכוח כמו מבנה שמודד כי המבנה חשוב כמובן החבלה ובשם כרגע נורתה אש שיפעל מטעם כנגד הכוח. צוות הסאס נשלח לזכות את זירת האירוע ולאפשר את המשך תנועת הכוחות. על ידי שימוש באמצעים טכנולוגיים מתקדמים ובכלל זה שימוש ברובוטיקה מסוגים שונים. כעת ינוע הכוח וישרוד את המבנה, תוך שימוש באמצעי לחימה ולחימה בשטח בנוי, ובכללם נשק יהודי לפריצת דלתות מסוג שאטגן של לוחמי המדרון. כשסיים הכוח לסרוק ולפרוק, נותן הכוח את המבנה לפיצוץ.